ויום אמר פרעו על בני ישראל, נבוכים הם בארץ, סגר עליהם המדבר. אז אומר רש"י, ואמר פרעו לבני ישראל, כוונה על בני ישראל. אומר תרגום יונתן בן עוזאל, דבר פלא. אומר הפשט, ויאמר פרעו לבני, להם אמר, איפה ראה אותם? אומר תרגום יונתן בן עוזאל, אמר פרעו לדתן ואבירם מבני ישראל דשתיירו במצרים. דתן ואבירם לא יצאו עם כל עם ישראל. אמר פרעו לבני אלה השניים, מה קרה? הם נבוכים בארץ. ואיך, אם ככה המצב, הם נשארו במצרים, איך ראינו אותה אחר כך במדבר? אבל כשפרעו רדף אחרי בני ישראל, גם הם רדפו אחרי בני ישראל. כשפרעו טבע בים, גם הם היו צריכים לטבע בים. הם היו יותר גרועים מפרעו. אבל באותו הרגע הם חזרו בתשובה. אמרו, חטאנו, עבירנו, פשענו, בוש העולם. די, אנחנו בסדר גמור. אמרו, אל רחום וחנון, לא רצה שיגידו כמו שהיהודים מתים, גם המצרים מתים, הם יהודים מתו, עזב אותם.